זולת, הפתרון של הכל, על ידי השיבה את ארץ ילדותנו, את ארץ הקדושה, לבנותה ולהיבנות בה. זה למעשה התרופה של הכל הכל. אתם יוצאים עכשיו פה בבית הכנסת, לדעת השם ברח, שנזכה, באמת, עם כל המסירות נפש, לראות הכל פה בנוי, כל עיר פה בנויה, ואת כל ארץ ישראל בנויה, נזכה לגאולה השלמה. זה רק בעניין של ארץ ישראל. עכשיו בא, יהיה לכם, שוטף אתכם יחד, הסגן הגוף אסף, אומר לי, תראה, אני לא יודע הרבה תורה, אבל ארץ קדמה לתורה. מה שמעזר על הערבים וכולי. אמרתי לו באופן עקרוני אתה צודק, אבל אמרתי לו דוגמה, יש לך בית גדול, נכנס גזלן לתוך הבית שלך, אז להתנהג אליו יפה. למעשה, כמו שבאים לפה, ידעו לנו את הארץ, שלוש רק הרגו בנו וכולי, היום כאילו הם שומרים עלינו. אתה לא שומע, קמת את הרגליים, ואתה עובד, אמרת לו, מה שאתה עושה עם קצת התפקיד שלך, זה עניין אחד, מה שאתה אומר, של דרך הקדמה לתורה, בסדר, זה נכון, אבל צריך לראות, באמת, זה הדבר העיקרי פה. כי אז אתה עושה בדיוק הפוך על הפוך פה. אתה כאילו נותן לו את הלגיטימציה הזאת שהוא פה. אין דבר כזה בכלל. גם אין בו אני שמחה, ראיתי את זה השבוע, שבוע שעבר בעצם. שהוא אומר, דרך ארץ קדמה לתורה, עומדים מדרשים, דרך ארץ, כלומר שדרך ארץ ישראל קדמה לתורה. משם מדרשים ומוכיח את כל מיני של החיבור לארץ, זה עוד קודם לעניין הזה של תורה. התורה כמובן קדמה לעולם ויש לעם, אבל בעניין של הגילוי של התורה, רק בחיבור למעשה לארץ. זאת אומרת זה הראשון, אפשר לומר כך, אוקיי, בתקופה שלנו כמובן, ונשאל לעצמנו, שעירים אחרי 2000 שנה, אמר הרב זה צער רחוק, זה צער לבניין של המצווה של ארץ ישראל, למעשה הדבר העיקרי ביותר. כמובן מי שמימש את זה, שוב, לא יחידו מהנוצור, אז הצד, הוא גם הראשון שעלה, בין הראשונים שם לחווארה, לכל אני לא רוצה פשוט לערב, היו כ-20 חבר'ה, הוא עלה מצד הכוח האלוקי, הוא יושב בממשלה וכולי, גם כתב לו פעם, שהבלתי חוקי זה הממשלה, כי פה אנחנו באנו במצב האלוקי, בארץ ישראל, זה למעשה החוק האלוקי, כמו שאומרים מודו לשם כי טוב, למדו וכולי, כי חוק בישראל הוא משפט אלוקי יעקב. זה החוק האלוקי, והולכים פה נגד החוק האלוקי עם כל מיני דברים שמסביב, ולצערנו, אני אומר, זה החוק של הכוח, זה לא באמת החוק האמיתי. בעזרת השם גם החוק הזה, שריבונו שם נתן לנו, זה יתגלה. באופן ואני ארצה לקרוא לכם, אמרת, משפט אחד שמנצור אצל כתב בזמנו, זה פורסם בעיתון, בישיבה, פעם אמרתי את זה, אבל צריך לשנה את זה לעצמנו, זה יהיה ממש, שומעים החבר'ה בדם. ג' סיוון, התש"מ, לפני 33 שנים, הרב כותב פה, נרתעתי בראותי הדברים שהתפרסמו גיליון הצופה של ג' סיוון התש"מ, כי אין לעשות עיקר במצוות יישוב ארץ ישראל ומקדושתה. כמו שאנחנו שומעים, יש כלכלה, יש ביטחון, יש הרבה דברים, ארץ ישראל בסדר, גם את זה יש. הרב כותב פה, ממש משפט שהוא מאוד מאוד ברור וגם חריף מאוד, להגיד דבר כזה, שכמו כפירה בכל התורה כולה, כמובן בדברי קודשו של רבן של ישראל, רש"י ז"ל והרמב"ן ז"ל. הרב פה בהערת הגה למטה, הוא אומר לצופה, אם נפשי הולך לצופה, לתת לדברים האלה הבלטה. ברגע ממש לפרסם את זה במקום הראוי ביותר. ונגיע ותמציא לגבי איפה רש"י אומר את זה, נשים לב. איך פותר רש"י את כל התורה כולה? קדושה, כן, בראשית רק לשם את הארץ, מה אומר רש"י במקום? בראשית להתחיל את התורה, מאחר זה לכם ראש חודשים, ראשון חודשי השנה. כאן אתה צריכים מהמצוות, קיבלנו מצוות, דבר ראשון, כל התורה זה קיום המצוות. גם אפשר לראות כל הסיום של ספר ויקרא, אלא בתוצאה של משה בהר סיני. זה הפסוק האחרון. רש"י ממש מבהיר לנו שלמה פתח בראשית ברא, הארץ, פעם במקום זה צד, אבל פרנו היה מזכיר שבשם הגאון מווילנה, הארץ זה ארץ ישראל. דבר ראשון, את המודעות הזאת, העניין של החיבור לארץ, כל הבריאה של כל העולם. אמר רבי יצחק בשם מדרש, יודע בכוח מעשה מגיב לעמו.
כה אמר עשיו להגיד לעמו, אם עם ישראל ידע לרב כולנו נדע את זה, ארץ ישראל שלנו. כשיש לנו איזה רפיון, תראה, נכנסים פה ישמעאלים, והרפיון הזה הולך גם עד לאלה שאמורים להיות שליחים להחזיק את המקום. כלומר, כל הממשלה. בכל אופן, שאם יבואו הגויים, אנחנו רואים היום, יגידו ליסטים אתם, כבשתם את הארץ וכולי, אמר להם דבר אחד. זה הדבר הראשוני שרש"י מביא לנו, כל העולם ברא הקדוש ברוך הוא, ואת הארץ נתן לנו. אחד, זה לא שלנו, זה שריבונו של עולם נתן, זה אנחנו צריכים לשמור. זה הרש"י הראשון, יש עוד מקומות, אבל אני מתמקד, תמצאת. ולגבי הרמב"ן, והרמב"ן ז"ל, וכל העניין שלנו, לקיים קצת קצת של הרמב"ן, צ"ד שכותב שלא הניחנה זולותינו בשממה וזולותינו בשמע מן האומות. הוא מדגיש את זה שגם בגלות, על כל אחד ואחד, לא רק כלל ישראל ולעם, אלא לכל אחד ואחד יש את החיוב הזה. ובשבת, בסרט שבת, הרמב"ן כותב גם פסק הלכה ברמב"ם, כל הפוסקים המובהקים, שמותר להגיד לגוי בשבת, לכתוב שתה לקנות קרקע בארץ ישראל. ושאלת השאלה, והרמב"ן שואל את זה, מדוע? הרי לרמב"נן, כן, יש לשבות, הוא שואל, לגבי ברית מילה זה אסור. ברית מילה כתוב 13 פעמים, אני לא טועה, ברית, זה אסור. להגיד לגוי, נניח, אם קובע אור בשבת, עושים ברית מילה, אסור להגיד לגוי, מוסטפא, תדליק עכשיו את המלוק, לא. אסור להגיד, אבל לקנות קרקע, לכתוב, זה ממש דאורייתא, מותר להגיד לגוי. ומשם, שוב ישראל, לתועלת לכל ישראל, שלא תחרב בארץ הקדושה. פעם ראשונה שמעתי את זה מהרב ליאור שליטה ולא הבנתי איך לא נחרב את הארץ הקדושה. אתה תופת איזה קרקע קטנה בשומרון, או ביהודה בשומרון, איך אתה פה בונה את כל הארץ. מה המשמעות בכך? אבל זה גלגל לידי ישות הריב"ש, והריב"ש כותב, בערך בלשון של הרמב"ן, אבל מוסיף במשפט אחד, שלא תשתקע הארץ ביד טמאים. ברגע שיש לגוי פה איזו דריסת רגל של שלטון, זה למעשה טומאה, והטומאה הזאת פושטת על כל הארץ. ברגע שיהודי, ברוך השם, גואל את הקרקע הזאת, אז פה שם קדושה בקרקע הזאת, קדושה אלוקית, זה מה שמתרחב על כל הארץ, מה של כל ארץ ישראל. זה הנומקת שזכינו וזכיתם היום. אני, או לשמחתי או לצערי, לא יודע, לפני הסכמי אוסלו, הייתי נוסע דרך פה, גם זכיתי לפתוח פעם עץ, בכלל לא הייתה בעיה להגיע לו. פה אתה צריך כאילו רשות מהגזלנים, שהם ייתנו לך איזו אפשרות לבוא ולהיכנס לכל הבית שלך, למקום שלך, זה דוגמה שהמודעות החזקה שלנו. כמובן בהתנהגות הצד האישי, כלפי זה ערבי וכו', של בן אדם, צריך את הזהירות, זה ודאי, של ההתנהגות של הבן אדם. אבל צריך לדעת את הדבר העיקרי והעקרוני הזה. זה הבנתי את זה לסגן אלוף, אז אני חושב שהוא, לפי מה שדבר, אני ראיתי שהוא הבין. דברים שאמרתי, לא? בכל אופן, מה שאני רוצה לברך את כולכם ואת כולנו, שבעזרת השם יתברך, אם הלכול הזה והפרעות תבוכו פעם אחת, ולדעת המעשה שעשינו עכשיו, גם כלפי שמעיה, יש עוד איזו עוצמה גדולה, שזה כבר בעצמו, דברים שאנחנו לא יכולים לראות, אבל נותן את ההערה האלוקית, מעשה לכל ארץ ישראל. מפה מיריחו, כמו שנכנסו עם ישראל לארץ ישראל, בעזרת השם יתברך, שזכה באמת לראות איך שאת כל ארץ ישראל, חוזר לידיים שלנו, וגירשת בין האמה, שלא ירשים בני יצחק, זה מדבר שנאמר במדרש הגדול מביא את זה, יש במדרש הגדול, פרשת בהר, אומר דבר כזה, כן, השמיטי שמשתנה לנו תשתם, מה הפירוש? מה שרש"י אומר שם, שממש השמיטה להר סיני, אלא ממש השמיטה, נאמרו כל הפרטים והכלים שלה בהר סיני, כך, כל המצוות כולן, שם נתנו בהר סיני, הוביל שם סיפור, היה איזה אדם אחד, שהיו לו כרמים ושדות וכולי, ממש פורחים, אמר להריסים שלו, בשמיטה לפחות הורידו את הגדרות. הורידו את הגדרות, אחרי כאן באים אליו, נפלת על הראש. הכל למרמה, אז די שכל, מה עשית? אמר להם, חותם שכמותכם. עכשיו זה שמיטה, והשמיטה, תראו איך תפרח כל השדה הזאת. הוא ממשיך הלאה, הוא משפט אחד, הוא אומר, כרם השם צבאות בית ישראל. אנחנו הכרם של השם יתברך. ושבע מלכויות שבתו בה. מצרים, ירון, זאת אומרת, השביעית היא קשה מכולם, השביעית זה ישמעאל.
כי למעשה קשה מכולם מה שעשתה לנו את זה, גם אמרתי את הרמב"ם. הרמב"ם כותב באיגרת תימן שלא קמה אומה שמצרה לישראל יותר מישמעאל. כל הזמן, בדקים בנו וכל הזמן, ואנחנו מדברים, כי דבר שלום, ואנחנו נקרא עד כדי כך, שדוד המלך זועק ומשווה על הבורא יתברך, שיציאו אותו מישמעאל, ושיר המעלות הראשון. אבל גם גרגימש, שם תמלא קדר, שיר המעלות שהנביאים שהיו בית המקדש הראשון, הזעקה של דוד המלך להינצל מן הישמעאל הזה. אבל הוא מסיים המדרש הגדול, בעזרת השם כבר כותב שם, עטפותי אחריתכם וראשיתכם, וזרעתם להם בתי, יעבור הישמעאל הזה, וריבונו של עולם, בעזרת השם, שנזכה לראות את כל ארץ ישראל פורחת, גם ביריחו, גם בכל הארץ, כן, לגאולה שלמה של כל עם וכל ארץ ישראל. פשוט, חזקו ואמצו וישר כוחכם, כל אור התורה וקדושה אלוקית הזאת, זכיתם להביא לפה, ומפה זה מופץ כבר לכל הארץ. חזקו ואמצו ושבוע טוב, בעזרת השם. תודה רבה. לא, ישמור שדהו ובו, נעזור, ולא. כל המקדמים. אני אגיד שזה לא זמן. הרבה חיים הקשה ומייצר וקומפלו ולצלף וחבלן תורה הזאת שנאמר אדוני חפץ למען תתפלל לי תורה וידיר ודל מתקדש שמר הבא אמן תברח ורותיהם ימליך מלכותיהם ויצמח ומקנה ויקרב משיחי וכן יכול ופתאום יכול וכן לכל בית ישראל ועד אליו בזמן קריב אמור אמן מתעלה מתעלה מתעלל שמי דקודשה בריך אמן אמן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידון ועל כל מן דעסקין באורייתא דין ואתרא קדישא דין ודין וכל אתר ואתר יהיה לאון ולכל שנאמר אבא חינם וחידה והחמל וחיי רחם ונראה וחיי פורקנה מנקודה מבואות ושמעיה והרב אמרו אמן שנאמר אבא מן שמעיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן שלום אמרו ועשה שלום עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן